אם את מחכה לשינוי ממנו, תעצרי רגע. בואי נבין מי הוא ביחסים שלכם והאם כדאי להישאר בהם. יהיו לנו כאן 3 אופציות. ובואי נבדוק, מי הגבר הזה ביחסים איתך? אופציה ראשונה. אופציה שנייה. ואופציה שלישית. אוקיי, באופציה הראשונה, יש כאן בחור לא בוגר, יכול להיות עם דיבור נגוע, אין כל כך כבוד ביחסים האלה, ולא הייתי אומרת שיש כאן כוונות טובות. כן, זה לא משהו שעומד להשתנות. זה האופי של הבן אדם. טוב, נעבור לאופציה השנייה. נראה שהיחסים כאן בנויים בצורה די שטחית. הוא מדבר איתך, בעיקר כשמשעמם לו, פעם הוא רוצה, ופעם הוא לא רוצה, יום אחד הוא נדלק, יום אחד הוא לא נדלק, כי הוא לא רוצה לפספס בחורות אחרות. מתנצלת. ואופציה שלישית, יש כאן גבר שהוא מצד אחד קריר באופי שלו, ואולי זה מה שמפריע לך, אך מצד שני, את תוכלי לחוש איתו יציבות, כי הפן החומרי חשוב לו מאוד. יכול מאוד להיות שהוא מבוגר ממך משמעותית. נראה לי שלגמרי יש כאן על מה להתלבט ביחס לאופציות הקודמות. וזהו, תגיבו לי איזה אופציה בחרתן והאם היא נגעה בכן. נתראה בסרטונים הבאים.